אבל ברגע כזה של מחאה חברתית לא יצא לי לשיר אותו. המילים שאני אשיר הפעם הם במיוחד למחאה שקמה, מחאת האוהלים. אני אתחיל אותו כמו שאתם מכירים אותו. אני מביט מהחלום וזה עושה לי די עצוב. האביב חלף אבל לא מי יודע אם שוב. הליצן היה למלך, הנביא נהיה ליצן, ושכחתי את הדרך, אבל אני עוד כאן, ויהיה טוב, יהיה טוב. לפעמים אני נשבע, אז הלילה מאות אלפים נמצאים היום ברחובות, בכיכרות, בצמתים, לאורכה ולרוחבה של הארץ שלנו. זו תופעה, זה כוח אמיתי שיש לנו. אנחנו צריכים להאמין בעצמנו ולהודיע לכנסת ולנבחרי העם שיקשיבו לנו, אחרת אין להם מה לעשות. במקום ההוא המכובד כבר שנים רבות שתקנו והושפלנו עד עפר. ממשלות ספרו את הכסף, אך אותנו איש לא ספר. לא העוני הוא לא פשע, ואנחנו לא נשלים עד שירד שלטון הרשע ממגדלים לאוהלים. ויהיה טוב כשנהיה רוב, מאילת ועד חצור, מאילת ועד חצור. גם אם ארוכה הדרך, נצעד לא נעצור, לא נקשיב לדמגוגיה, איש אותנו לא יפחיד, כי למי שאין לו כלום גם אין מה להפסיד. בקלות אתה נשלחת למות במלחמות, אך אם חי תחזור הביתה. אין חיים ואין דירות. ויהיה טוב כשנהיה רוב, ונצעד ללא מורא, רבבות אחים לאוהל, רבבות אחים לאוהל. במלחמת אין ברירה, ויהיה טוב כשנהיה רוב, מאילת ועד חצור, גם אם ארוכה דרך, נצעד לא נעצור, גם אם ארוכה דרך, גם אם ארוכה דרך.